היום זה כ"ה אלול, זה היום שבו התחילה בריאת העולם, ויהי אור, זה היום. ראש השנה זה יום שבו נוצר אדם הראשון, זה היום השישי, נעשה אדם. מה המשמעות של היום הזה? המשמעות היא שיש מה שאנחנו רואים, ושאנחנו מתבוננים, אנחנו רואים הרבה יותר לעומק. כשאתה מסתכל בעיניים, אתה אומר, העולם הזה קיים. כמעט יש כאלה שחשבו שהוא קיים מאז ומעולם, קדמון. היום התברר שלא. אבל החכמינו אמרו, המחדש בטובו, בכל יום תמיד מעשה בראשית. אם אתה מתבונן, אתה מבין שהוא כל הזמן נברא מחדש. מתחדש. תמיד אומרים שבגוף האדם יש 10,000 מיליארד תאים. 300 מיליון כל דקה מתחדשים. בלי זה אדם לא חי. אבל זה לא רק האדם. גם האדמה, תחדש פני האדמה. גם הכוכבים מתחדשים. המציאות כולה מתחדשת. נבראת מחדש כל הזמן. אבל יש לזה זמן של ההתחדשות, תחילת ההתחדשות, בכ"ה אלול. טוב, מה זה אומר לנו? ככה, איך אתה מסתכל על המציאות? לא. זה אומר לך שגם אתה צריך להתחדש בתודעה שלך, בנפש שלך, לא להגיד אני כזה, לא, אתה נברא מחדש ברגע זה, יש לך כוחות חדשים, עוצמות חדשות, כל הדברים של העבר לא שייכים אליך, כל הקלקולים של העבר. שים אותם בסל המחזור, כוחות חדשים, עוצמות חדשות, הנה תראות עם ישראל, מתחדש, מתחדש. עם ישראל, לב חדש, רוח חדשה אתן מכיר בכם, רצון שנה חדשה, טובה ומתוקה.